EasyTab Senior, הפעלה ראשונית. פותחים את המארז ומוציאים החוצה את הטאבלט ואת תחנת ההגינה. מסירים את מגן המסך ומדליקים את הטאבלט ומתחילים לבצע את ההגדרות הראשוניות. השלב הראשון כולל את הכנסת הסים והחיבור לרשת הסלולרית. השלב הבא כולל הגדרות התחברות לרשת הווי-פיי. לאחר ביצוע ההתחברות לרשת הווי-פיי, הטאבלט מבצע הגדרות ועדכונים. הפעולה עשויה להימשך מספר דקות. בשלב הזה יש לבחור מי הולך להשתמש במכשיר. יש לבחור מבוגר או ילד. במידת הצורך, בשלב מאוחר יותר ניתן ליצור פרופילים נוספים. את הגדרות הכניסה לחשבון גוגל ניתן לבצע בשלב מאוחר יותר. יש לאשר את התקנון של שירותי גוגל על ידי לחיצה על כפתור אישור. הגדרת קוד אימות. כרגע נדלג על הגדרת הקוד. ניתן להגדיר קוד זה כעת, או בשלב מאוחר יותר. לאחר סיום שלב ההגדרות הראשוניות, הטאבלט מציג את המסך הראשי. ניתן להגדיר תצוגה מותאמת למבוגרים על ידי לחיצה על יישומון Old People Pad. בסיום הגדרה זאת, הטאבלט שלכם מותאם לתצוגה עבור אנשים מבוגרים, והוא מוכן לשימוש. גלילה של המסך תציג את היישומונים המותקנים בטאבלט. בצד ימין של הטאבלט ממוקמים כפתורי השמע להגברה או הנמכה של הקול. חיבור הטאבלט לעמדת ההגינה מאפשרים ביצוע טעינה של הטאבלט ושמע איכותי יותר דרך הרמקולים של תחנת ההגינה. הגדרת לחצן מצוקה SOS. לחצן המצוקה מאפשר במצב חירום, חיוג שיחת טלפון ושליחת הודעה אוטומטיים למספרי טלפון שהוגדרו מראש. להגדרת איש או אנשי קשר. בטאבלט לוחצים על יישומון SOS, לוחצים על Please enter the phone number ומקלידים את מספר הטלפון. לוחצים על Please enter the user name ומקלידים את שם האדם אליו תתבצע שיחת החירום. מאשרים ויוצאים למסך הראשי. לבדיקה, לוחצים על לחצן המצוקה. הטאבלט יבצע שיחת טלפון אל איש הקשר שהוגדר, וכמו כן ישלח לו הודעת SMS שתוכנה הוא I need help. בהצלחה!